רק שאתה מבין אותם. לא, אני מבין, אני לא חווה אותם. אתה לא מבין, מבין וחווה זה אותו אחד. זה נכון. מבין, אתה תבין כשתחווה, תחווה כשתבין. מה אתה רצית להגיד? בקשר למה ששאלת, אז איך הם מגיעים, אז ככל שאם נגיד הוא ישיג את זה, מה ישיג? אם הוא ישיג את הערך עצמי, אז אחר כך הוא יוצא עוד משהו. ואם נגיד יהיה לו ערך עצמי כאילו הרבה, אז אחר כך הוא יוצא שיהיה לו פחות ערך עצמי. אז מה השאלה נשאלת? אז ככל שבן אדם יש לו יותר מילוי רצון, אז ככה הוא מבין שלא משנה מה יקרה. אז עדיין הוא יוצא עוד משהו. אבל אני שואל שאלה ספציפית. אני שואל, למה לבן אדם קשה לשאול את עצמו שאלה הכי בסיסית, למה אני בכלל לא רוצה משהו? לא במובן של איך אני לא רוצים, במובן של למה אני רוצה משהו בכלל? מי החליט שאני רוצה? למה אני לא כיסא? כי הוא חושב שהדבר חיצוני, מלא לו את הרצון. לא הבנתי את התשובה שלך. אתה הבנת מה אני שאלתי בכלל? כן, יש עוברים מישהו. מה אני שאלתי? אולי הוא מפחד שזה לא רצון שלו. אה? אולי הוא מפחד שזה לא רצון שלו. שים לב שנתת בסוף את התשובה שהוא נתן. אוקיי, אז אני גם עובר על בצע. אוקיי, הלאה. אתה שאלת איך עוברים מהשאלה הזאת לשאלה הזאת? לא. אני שאלתי למה לבן אדם קשה לו לשאול את עצמו את השאלה הנכונה. עוד פעם, הרי לכאורה, אם אתה יושב כל כך הרבה שנים, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה ככה ולא ככה? עכשיו הרשם בסיסית, למה אני רוצה בכלל? קודם כל, רוב האנשים לא עוברים בזה, כי הם גם לא מצליחים לראות את הרצון כמשהו שנמצא שם כל הזמן. רק לדוגמה, אומרת, טוב, אז כשהרצון יופיע, אני אבדוק אותו. מה אני כשהרצון יופיע? יש רגע אחד לי רצון? מה אני כשהרצון יופיע? בכל מיני יש לך רצון. רצונות אבל שלא מתייחס אליהם, זאת אומרת שהם לא... אבל הם שם. נכון, לא מפריעים. אבל... את חושב, לא מפריעים. אולי הם אלה שאחרים לרצונות האחרים. יש מנגנון שמה את רצית להגיד? שאדם מתייחס לצורה, בגלל זה הוא מתייחס לרצון החיצוני. אני אומר לכם שהשאלה, למה אני רוצה דווקא זה, למה אני רוצה לעשן, למה אני רוצה לעשן, כי זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב, למה? אם אתה שואל את השאלה הזאת מספיק זמן, זה מוביל אותך ב-100% לשאלה הפנימית יותר. למה אני רוצה? אתה בסוף כבר שוכח מה רצית לשאול, אתה רק שואל למה אני רוצה. כאילו מהשאלה למה אני רוצה לעשן, למה אני רוצה לעשן, למה אני רוצה לעשן, למה אני רוצה, למה אני רוצה. למה אני? אתה... ואז מה זה אני? קודם כל, יש משהו בחוויה שלך, יש משהו בחוויה שלך שאת מפספסת אותו. את מפספסת את חוויית הרצון הבסיסי. את כאילו, יש רצונות שאת לא חווה, שאת לא חווה את הרצון עצמו. זאת אומרת, את כאילו חווה שאת רוצה במקרים מסוימים. את לא חווה שכל הזמן רוצה. עוד פעם, בן אדם, יש לו איך זה עובד. יש לך רצונות שהם תמיד קיימים, כמו הרצון לנשום, הרצון לחיות, הרצון להגיש טוב, לא רצון כאלה. יש לך רצונות שצצים. עכשיו אני רוצה לאכול, עכשיו אני רוצה איזה, רוצה, כל מיני רצונות. עכשיו הבן אדם, שהוא מודע לרצון שלו, רק כשיש לו את האקספט היוצא דופן האלה, אז הוא אומר, למה אני רוצה את זה? עכשיו התעוררת לנו, מה בוקר כבר יש לך רצונות? עכשיו אתה שואל, עכשיו נזכרת? כל הזמן אתה ברצון, אלא מה, בן אדם לא מודע בכלל שיש לו רצון. הוא לא יודע שכל רגע ורגע יש לך רצון. אין אפילו רגע אחד שאין לך רצון למשהו. עכשיו, ההתבוננות הזאת, כי זה חלק מההבנה, כי בסוף כדי לחוות את זה, בסוף כדי לחוות את האין הבדל או מה שזה לא יהיה, אתה צריך להיכנס לשכבה שאתה ממש חווה 24 שעות את הרצון. אה? למה? הוא כבר קיים שם, רק תהיה מודעת אליו. לחוות את זה... עובדתית, את 24 שעות רוצה? כן. גם בשאלה אחרת. שאתה ישן, אתה חולם חלומות. אז על מה אתה חולם חלומות? על דברים שאתה רוצה. איך אני משיג אותם, איך אני לא משיג אותם. גם כל הזמן אתה רוצה. כל הזמן אתה רוצה. עכשיו, הבן אדם שאין לו הרבה שכל, אומר, רגע, למה אני רוצה ככה? למה אני רוצה ככה? מה למה אתה רוצה ככה? אתה כל הזמן רוצה, ואתה צריך לשאול למה אני רוצה משהו בכלל. זה לא נראה. ברגע זה, מה? גם זה שום. משתנה כל הזמן, רצונות משתנות. נכון, אבל לפני למה הרצונות משתנים, קודם כל, למה בכלל שם? למה הרצונות משתנים, זה שאלה יותר מורכבת, השאלה הזאת נכונה,
שתי שאלות, למה יש לי רצונות ולמה משתנים? לפי מה הם משתנים? מי מחליט מה אני ארצה בכל רגע? או מי מחליט כמה אני ארצה משהו? כי את אותו דבר, אתה יכול לרצותך או לרצות פחות. אבל השאלה הבסיסית הראשונה זה למה אני בכלל רוצה משהו? אבל, השאלה הזאת, הבן אדם שואל אותה, כשהוא באמת חווה את הרצון שלו, שקיים תמיד. זאת אומרת, אם בן אדם שאני אומר לו, יש משהו שאתה רוצה, אז הוא מנסה להיזכר, הוא לא הבין מישהו, לא, עוד לא התקרב בכלל לכיוון. או איזה רצון אתה רוצה להיפטר ממנו, או איזה רצון, או נגיד, אותה לי דוגמה למשהו שאתה רוצה, ואז הוא מתחיל לחפש. מה אתה מתחיל לחפש? אתה כל הזמן יש לך רצון בסיסי, 24 שעות יש לך רצון שאתה רוצה משהו. אין אפילו רגע אחד שאתה לא רוצה כלום. אפילו דוגמה, נגיד, מביאים לבן אדם הכל, הוא לא רוצה שיקחו לו את זה. נגיד, בן אדם אומר, אני רוצה 100 שקל, כך, לכאורה, הוא כבר לא רוצה, כי הביאו לו. אבל בשנייה שהביאו לו, מתעורר בו, אני לא רוצה שיקחו לי את זה. אני לא רוצה לאבד את זה, או אני רוצה שיתנו לי עוד, או אני לא רוצה שיתנו לי פחות. אתה כל הזמן יש לך רצון, אין רגע אחד בלי רצון. מה? כן. מה את אומרת? לכיוון שלא יהיה פחות ושיהיה יותר. לא משנה מה את רוצה, כשאת מקבלת אותו, תמיד רוצה שיהיה יותר טוב ושלא יהיה פחות טוב. נגיד דוגמה, לדוגמה, נגיד, הנה נגיד, היה לה קצת חם, הדלקתי מזרק, אוטומטית, לכאורה, הרצון יתמלא. אבל אוטומטית נכנס לראש שני רצונות. אחד, אני רוצה שהטמפרטורה עכשיו תתאים לי בדיוק, זה רצון אחד. שתיים, אני לא רוצה שיהיה פחות טוב. אוטומטית, כאילו לא משנה מה קורה, אוטומטית זה קופץ לך, אני רוצה שיהיה יותר טוב, לא רוצה שיהיה פחות טוב. אוטומטית. אז אם יהיה יותר טוב, אוקיי, עכשיו אני רוצה שיהיה עוד יותר טוב ושלא יהיה פחות טוב. נגיד לדוגמה, בן אדם רוצה זוגיות, איך שהוא קיבל זוגיות, עכשיו נכנסים לשני רצונות. אחד, לא רוצה לאבד את זה, שתיים, אני רוצה שיהיה יותר טוב. אבל קודם היית כל כך רע לך, שאמרת, אני רק אמצא זוגיות, אני אהיה מאושר. לא, הנה, מצאת. שאתה אומר, לא, זה כבר לא מספק אותי, אני רוצה שיהיה יותר טוב, ואני גם רוצה לדעת שלא יהיה פחות טוב. עכשיו, ברגע שבן אדם מודע לזה, אז כשהוא שואל למה אני רוצה, הוא גם כן שואל, הוא באמת חווה את השאלה. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? עכשיו בוא נשאל שאלה יותר בסיסית. למה בן אדם קשה לו להיות מודע לרצון שלו? קודם שאלתי למה בן אדם לא שואל את השאלה למה אני רוצה. אני אומר שבן אדם לא רוצה לראות שהוא כל הזמן רוצה. לא רק שהוא לא רוצה לשאול למה אני רוצה, הוא גם לא רוצה לראות שהוא כל הזמן רוצה. אמת או לא אמת? הוא יאבד את הנאה מהרצון. הוא מודע לזה. אני פה אומר שבאדם צריך להגיד לעצמו את האמת, לא אכפת לי מה האמת. אם האמת היא שאתה לא יודע מה, זאת האמת, חייב להגיד את זה. מה שיצא יצא, אתה צריך להגיד את האמת, מה שיצא יצא. אדם יעשה לך רע, יעמל אותך, ישרוף אותך בלעבוד, בעשן, לא משנה. זאת האמת, תגיד אותה, אל תפחד. עכשיו אני שואל, האם האמת היא שאתה 24 שעות רוצה? יפה. למה באדם קשה לו לחשוב על זה בכלל? לפני שהוא שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה? קודם כל, בן אדם בכלל קשה לו להכיל את המחשבה הזאת. אז הוא עבד. כן. עבד של מי? רצונות. מה זאת אומרת עבד? ואם לא, הוא לא עבד. לא, אם אתה לא שולט ברצונות שלך. לא, רגע, תסביר. למה ההתבוננות הספציפית הזאת היא קשה לעיכול לחלק מהאנשים? כי שנייה, אגב, הוא היה בלהסביר. כי האדם פתאום מפית את מלך, הוא לא שולט ב... אבל רגע, ושאתה לא מתבונן בזה, אתה כן מלך? אם אתה לא חושב על עצמו, אתה לא שם לב לרוב, אתה שם לב לך שאתה רוצה משהו מהותי, ואז אתה חושב שזה תלוי בך. תסביר את זה. כשאתה שם לב לך כמה רצונות כאילו מהותיים שממש משנה לך, אתה חושב שכאילו... אתה קובע. אם אתה חווה שאתה 24 שעות רוצה משהו, זה לא אתה קובע, כי אם תוך כדי שינה אפילו אתה לא מצליח לשלוט. אתה לא שולט על זה. אתה לא שולט על זה, הם שולטים בך. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד לכם, שפה מתחילים הדברים המעניינים. פה, בשאלות האלה, בהתבוננויות האלה, כי פה עכשיו מתחילים גם הפחדים לקפוץ. לכן יש אנשים
שהם, נגיד, יש להם איזה פחד, והם מעדיפים, אומרים, אני נשאר על המנדל, מה שנקרא, לא אכפת לי, לא, לא, אבל הם לא שואלים למה אני מפחד. למה? כי אם הוא שאלה מפחד, הוא עוד יותר מפחיד אותו. למה אני מפחד? כי יש לי רצון ש-24 שעות צמוד אליי. המחשבה הזאת היא יותר מפחידה אותו מהפחד שלו הרגיל. אומרת, הוא נגיד מפחד למות, הוא מפחד לגלות למה הוא מפחד למות. למה אתה מפחד למות? כי אתה לא רוצה למות. ולמה אתה לא רוצה למות? כי יש לך רצון ש-24 שעות תקוע אצלך, ואומר לך, מה תרצה? לא, ואתה לא יכול לעשות כלום בלי שתרצה. אתה לא, כלום אתה לא יכול לעשות בלי שתרצה. ואם אתה רוצה, אתה גם לא יכול להתנגד. אבל אם אתה רוצה משהו, אתה לא יכול להתנגד אליו. אם אתה לא רוצה משהו, אז אתה לא יכול לעשות אותו. אתה כאילו כמו, יש רצון שאתה פשוט, מה שהוא אומר לך, אתה עושה בלי יוצא מן הכלל. אם הוא יגיד לך, תיכנס לאש, אתה תיכנס לאש. אם הוא יגיד לך, אל תיכנס, אל תיכנס. כאילו, אתה לא יכול לעשות כלום, שום דבר נגדו. פה גם אתה מגיע לשוב פרדוס. הייתי לפני הרבה זמן. נגיד רצון שלך, אם הרצון שלך, אתה כאילו אומר, אתה יכול לשנות אותו. לא, שאלה מי שולט ברצון שלך. לא, נגיד אתה שולט ברצון שלך. אם אתה שולט בו, אז אין שאלה. אז אני אשנה אותו, ואני לא ארצה. אז שנה אותו. פה אני לא יכול. אבל עובדתית, יש רצונות שאתה כן יכול לשנות אותם. אז אם הוא לא שלי, אז כאילו גם אני צריך להרים ידיים, להגיד זהו, זה מה יש. ותעזבו אותי בשקט. תעזבו אותי בשקט? תנו לי למות בשקט. אם אני לא יכול לשלוט בו, הוא לא שלי. אז מה יש לי לעשות? אני כאילו אסיר שלו. כאילו, צריך להרים ידיים, נכון? השאלה היא מה... אנחנו בטוחים. לא, אבל גם להרים... מי זה אנחנו? אני. עכשיו, גם להרים ידיים, גם זה אתה צריך לרצות. כי יכול להיות שהרצון אומר, אל תרצה להרים ידיים, תרצה להילחם בי. זה מה שהוא עושה, אה? כאילו, הרצון נכנס אליך, אומר לך, זה הרצונות, אומר לך, תקשיב, אל תיכנס, תמשיך לריב איתי. תקשיבו, החדים האמיתיים של הבן אדם, וגם התקווה שלו מתחילה להתעורר כשהוא מתחיל להיכנס פנימה לתוך הרצונות. לתוך, קודם כל תהיה מודע בכלל לזה שיש לך רצון 24 שעות. ואז יש שתי בשורות אפשריות. בשורה אחת היא הגבוהה ביותר שאתה יכול לגלות, שאתה עבד מוחלט, טוטלי, כאילו גם אם חשבת שיש לך טיפה משהו משל עצמך, גם זה לקחו לך. האופציה השנייה שאתה יכול לגלות, וואלה, כל הרצונות האלה שלי בכלל. אז מה שהרווחת, שגם הדברים שאתה חושב שהם לא בשליטתך, אתה אומר, וואלה, גם הרצונות האלה בשליטתי. או שתגלה שכל הרצונות בשליטתך, או שתגלה ששום רצון לא בשליטתך. אבל כדי להגיע למה, אבל אתה כאילו צריך להמר פה על הכל. זה השלב שנכנסים, זה כמו החדר של הקזינו, שיש כמה חדרים. יש חדרים שאתה, אם אתה רוצה להיכנס, אתה צריך רק מישהו שיש לה הרבה מאוד כסף. עכשיו, יש חדרים אחרים בקזינו, שהם הכי מקצועיים, שבחדר שם מכניסים אותך לפי פרמטר אחר, לא לפי כמה פרמטר אתה שם, לא לפי כמה כסף אתה שם, לפי פרמטר אחר. מה הפרמטר? האם אתה מוכן לשים את כל מה שיש לך? לא משנה כמה יש לך, אבל האם אתה מוכן לשים את כל מה שיש לך? זה הקזינו הזה, זה הקזינו הזה של החיפוש הזה. כי פה, זה כבר לא, השאלות האלה הן כבר לא שאלות של למה אני רוצה ערך עצמי, למה אני רוצה את זה, נגמר השאלות האלה. עכשיו זה פה שאלות שאם אתה שואל אותן, או שאתה מקבל חיים לנצח, או שאתה מקבל מוות לנצח. כאילו, או שאתה תרגיש שאתה עבד הכי גדול בעולם, או שתרגיש שאתה המלך הכי גדול בעולם. וכדי לשאול אותו שאלה, אתה צריך לא לפחד לקחת את הסיכון. זה מה שאני אמרתי לפני כמה דקות. אם הרצון היה שלי, הייתי מחליף אותו, מבטל אותו. אבל אתה לא בטוח במאה אחוז שהוא לא שלך. אתה לא בטוח במאה אחוז שלך. במאה אחוז, אתה בטוח בזה 100%? כן, אני לא מצליח לשאול. שנינו יודעים שזה לא מחויב, נכון? אולי אתה לא רוצה, אולי אתה יכול ואתה לא רוצה, אולי אתה רואה, אולי כל הרצונות שלך בשליטתך, אתה מסיבה כלשהי רוצה לגרום לעצמך לחשוב שאתה לא יכול לשנות את הרצונות של עצמך. יכול להיות, תיאורטית? פסיכית. אולי אתה כל כך חכם, שיש לך איזה תחכום מתוחכם ביותר, שאתה גרום לעצמך לרצות רצונות, גרום לעצמך לשקוף שאתה רוצה אותם, ומרגיש מזה רע, ולא מצליח להשתחרר מזה, והכל מתוך איזה חוכמה אלוהית מופלאה. החוכמה של אלוהים, היא כל כך חוכמה ש... אתם מבינים מה אני אומר? מה אתה מבין? שאלה אם אתה מבין מה אני מבין, אני מבין הרבה מעבר למה שאני אומר. כל כך מבין מעבר שאני אפילו את מה שאני אומר, אני כבר לא מבין. אוקיי, מה אתה מבין? מה שאלה כמה שאתה מתקיד לחבור על זה יותר עמוק, אתה לא מבין כלום.
לא, זה אני לא אמרתי. אתה יורדת בצד עכשיו. עכשיו תשימו לב למניפולציה שהמוח שלו עשה עליו. מה, אני לא מבין כלום. אתה הבנת טוב מאוד. אתה רק מעדיף להגיד אני לא מבין כלום. אתה הבנת טוב מאוד לאיפה זה מוביל. רק אתה אומר, לא, לא, עזוב, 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 לא רוצה, תן לי, אני רוצה לחזור לזה. אבל זה לא נכון שאתה לא מבין כלום. אתה באמת לא הבנת כלום, אתה הבנת טוב מאוד את הכיוון. יש רצון בסיסי, שהוא 24 שעות נמצא שם, קודם כל צריך להיות מודע אליו, דבר שני, לשאול למה הוא שם. אז יכולות להיות שתי תשובות אפשריות. תשובה אחת, כי אני רוצה שהוא יהיה שם, אז במילה הפכת להיות אלוהים, כי כל הרצונות שלך בשליטתך. תשובה שנייה, שום דבר מהרצונות האלה לא בשליטתי, ואז אתה בבעיה חמורה. עכשיו, תשובה שלישית שיכולה להיות, שיש משמרות. חצי משמרת הרצונות שלך בשליטתך, חצי לא. אבל אז השאלה תהיה, ומי מחליט, לא, לא, ואז השאלה תהיה מי מחליט מה סידור המשמרות. כי בסופו של דבר זה או הכל או כלום, בסופו של דבר זה, אוקיי, ומי מחליט מה המשמרות? אם אני מחליט, ואני יכול להחליף משמרת מתי שאני רוצה, אז זה בשליטתי. אם אני לא, ואם אומרים לי, טוב, עכשיו זה המשמרת שלך, אני לא יכול לברוח משם, אז גם המשמרת שלי לא בשליטתי. מה את מביאה? איך את חובה את ההתבוננות הזאת? מי שלא מפחד, זה הדלת לפתרון. זה אחת מהדלתות הראשונות בכלל. אבל אז זה השלב שבו אתה מתחיל ללכת על הכל או כלום. יאללה, איך הוא זה? מה? מה יאללה, מה יאללה? זה כאילו שאתה מגיע לאיזשהו מצב שאתה מחליט, לקחת שליטה, לקחת את הרצונות ולהתחיל לנהל אותם בעצמך? לא, תתחיל לבדוק אותם. לבדוק אותם. הוא אומר, הם מרגישים לך, תשאל מי זה. מה את אומרת? לא, אני רק רוצה להבין, זאת אומרת, המנגנון הזה זה מנגנון של הרצונות, זה משהו שהוא, זאת אומרת, הרצונות תמיד יהיו. אני לא אמרתי, זה לא פעם את חוזרת על זה. אני רק שואלת. כרגע יש רצונות. עובדה, יש רצונות. יש רצונות, אבל גם אחרי שאתה מגיע לאחדות, נניח, ואתה עושה לעצמך איזה, לא יודעת, נכנס פנימה, אז בדרך כלל את בוחרת שיהיה לך רצונות. אבל מה זה בוחרת? הרצונות תמיד יהיו. אתה בוחר שאתה יכול להעלים אותם? אם אתה מעלים אותם, אתה לא פה, אתה לא במשחק. אבל זה אופציה שתהיה. נכון, אבל אתה לא תשתתף במשחק. זה לא כדאי שיש לך תמיד אופציה לנוח בחוץ. מה שאני שואלת זה כל עוד אתה בעולם היחסי, תמיד יהיו רצונות. בשבילך התשובה היא שכן. בשבילי? בשביל כולם התשובה היא שכן. האם באמת זאת התשובה? בסוף את יכולה גם להיות במשחק וגם להיות בלי רצונות. בסוף את לא מוגבלת בכלום בעיקרון. בסוף את יכולה הכל. מה שאת רוצה יש אפשרות, אין שום דבר מצומצם. טוב, עדיין אני... אבל לא, אבל את סוטה מהעיקר. חברים, אני מנסה לפקס אתכם במשהו ספציפי, להסביר שהתשובה לשאלה למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, התשובה לשאלה הזאת כדי לקבל תשובה צריך לקחת סיכון. אתה לוקח בשבילם סיכון, וסיכון אתה מאמר על כל הגורל שלהם. שיתפרו אותי. אוקיי. אני אומר כזה דבר, הבן אדם צריך לקחת את הסיכון מול עצמו, כי השאלה היותר נכונה זה למה אני בכלל רוצה משהו. השאלה למה אני רוצה משהו, פירושו מודעות לכך שיש לך רצון 24 שעות שמנהל אותך. השאלה היא, למה הוא מנהל אותך? שתי אופציות, אופציה אחת שזה מערכת אוטומטית שאתה הפעלת אותה מראש. אז זה בשליטתך, ושזה פס או שאתה יכול בשנייה לנטרל אותו. אופציה שנייה, שאתה לא הפעלת את המערכת הזאת מראש, היא פשוט מפעילה אותך מראש. כמו שיש, נגיד, במטוס טייס אוטומטי, עכשיו, מה זה טייס אוטומטי? אתה תכנת אותו, איך לטוס, בכל שנייה שאתה רוצה, יכול לעבור אלא אוטומטי, תחזור לרגיל. יש מצב, לא, אבוד לך, הוא באוטומטי, ואתה נכנס בקיר, ואין לך מה לעשות. השאלה היא, מי שולט באוטומט הזה? האוטומט הזה שאומר, אני רוצה לזה, אני רוצה לזה, אני רוצה לקום, אני רוצה לדבר, אני רוצה לזוז, אני רוצה לנשום, אני רוצה... מי שולט באני רוצה לזה? מי שולט בו? שירות אחת, שהוא אוטומטי, ויש לך איזה כפתור, שאם רק תמצא אותו, אתה לוחץ לו בשנייה מפסיק אותו, מזיז אותו, אומר לו, לך מן השמאלה. שירות שנייה, שאתה ברכבת שנוסעת לשום מקום, בדרך אתה חוטף מכות, וזהו, אתה על הרכבת.
אבל מה שאני מנסה להעביר פה במסר, שהשאלה הזאת, כשאתה נכנס לעומק, היא מתחילה להפחיד. וזה השלב שבו מתחילים לראות, המציאות מתחילה לראות, או האמת מתחילה לראות, עד כמה אתה באמת רוצה אותה. כי אם אתה באמת רוצה את האמת, תבין מה אני אומר, זה יותר טוב. תקשיב. כי אם אתה באמת רוצה את האמת, אז לא אכפת לך מהאינטרסים שלך. אתה אומר, אני רוצה לדעת את האמת. אם האמת היא שאני עבד, אני רוצה לדעת. אם האמת היא שאני מלך, אני רוצה, לא אכפת לי מה האמת, אני רוצה לדעת מה האמת. אבל אם אתה אומר, לא, אני בכלל לא רוצה מה האמת, אני בכלל לא רוצה איזה משהו אחר, אוקיי, אוקיי, תשאר שם. אני בא להגיד שהמדד, אם אתה, עד כמה אתה באמת רוצה את האמת, מתחיל בשאלות האלה. כי פה זה כבר השאלות שאתה עולה רף ברמת הסיכון שאתה לוקח. זה כבר לא, טוב, נו, בסדר, אז מקסימום אני אגלה ש... לא, אתה יכול לגלות פה תגלית שהיא יכולה להרוס אותך. אבל אם היא אמיתית, אז עדיף לגלות אותה או עדיף לא לגלות אותה? בוא, בודקים כמה אתה באמת מחפש את האמת. כי אם אתה מחפש את האמת, אתה לא אכפת לי מה האמת, אני רוצה לדעת אותה. באנלוגיה, אפילו למערכת יחסים זוגית, דוגמה מה שדיברנו קודם, אם הוא לא אוהב אותי, אני רוצה לגלות את זה, לא אכפת לי. למה לפעמים בן אדם לא בודק עד הסוף מה שאני רוצה? הוא אומר, אני מעדיף להיפרד ולחשוב שהוא רצה אותי ורק שלא יסתדר. למה? תבדוק עד הסוף, אז בלב שלם תוכל לעזוב. אומר, לא, אבל אז גם את השליה שהוא רוצה, ואני לא רוצה גם זה. לכן, בן אדם לפעמים לא רוצה לגלות את האמת. מה האמת? לא אכפת לי, מה האמת אני רוצה לדעת. מה אתה מבין? מה אתה לוקח לעצמך מהשיחה הזאת? אוקיי. אבל מי מבין את הפחד הזה? הוא הגיע לשם. אה? זה מה הוא רוצה? שם משהו. אה. כאילו, מבצע. אוקיי, אתה מגיע לנקודה מסוימת, אתה רוצה לפצח. כל מה שאני אמר לכם, זה הכל מניסיון אישי שלי, זה הכל דברים שאני עברתי. אני התחלתי מהשאלה הבסיסית ביותר, איך אני יכול לגרום לעצמי להרגיש יותר טוב. משם הגעתי למסקנה שיש לי רצון. שם הגעתי למסקנה, צריך לשאול למה אני רוצה משהו, ושם התחילו דברים מפחידים. למה זה צריך להיות מפחיד? אני לא חושב שזה מפחיד, אני אפילו יודע מה התשובה בסוף. אבל מי יוצא, אנחנו גם הרצון יוצא בתוך? הרי מי מפחיד אותך אם לא הרצון, בכבודו ובעצמו? הרי בסופו של דבר כדי לפחד, אבל אני לא רוצה להיות עבד. אבל אני לא רוצה להיות, איזה אינטרס? איזה אינטרס יש לו להפחיד? זה בדיוק מה שאנחנו מנסים להבין, מה האינטרס שלו. זה בדיוק השאלה, למה הוא רוצה את מה שהוא רוצה. לשאול מה האינטרס של הרצון זה כמו לשאול מה הרצון רוצה. לשאול מה האינטרס של הרצון זה כמו לשאול מה הרצון רוצה או למה יש רצון. מאיפה בא למה יש, תראה, אתה ממה אתה עשוי? מהאטומים. מה הכיסא עשוי מהאטומים? מה גורם לכך שלך יש רצונות ולא הם בתפיסה שלך? מאיפה פתאום הוחלט הוא ירצה? אורגניזם אחד, הכל התחיל ממפץ גדול, מפץ קטן, היה משהו אחד, איך פתאום יש דברים שרוצים ודברים שלא רוצים. אתה עושה בסך את ההפרדה. כי אתה עושה הפרדה. איך התחילה ההפרדה? מי הפריד בפעם הראשונה? איך פתאום... אוקיי, אתה תפריד. למה הוא לא מפריד ואת מפרידה? עכשיו יבוא בן אדם להגיד, לא, מה פתאום, גם לי אין רצונות, אני רק אורגניזם, אני רק... אוקיי, באמת זאת, אתה באמת חווה את זה? אתה באמת מבחינתך חושב שאתה אמן? אתה באמת זאת האמת? באמת מבחינתך אתה חסר בחירה, חסר יכולת, חסר כלום. אבל עוד פעם זה רצון בשביל לדעת מי את זה רצון. זה כאילו... אתה אומר אותו בזה, אבל גם כדי להבין את עצמך, אתה צריך לרצות להבין את עצמך. כן, להבין את זה... אם אין לך את המזל שתרצה... קטע הוא שבבית מסוים אתה אלוהים, ולכן אתה יכול להחליט... תראה, כרגע יש לך את הרצון להבין. תסתפק בזה שהוא כבר שם. למזלך הוא כבר שם. וזה איך מתקדמים בחיפושים? אני אסביר לך. בעיקר
עכשיו, החיפוש הזה מוביל לעוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, שמגיעים... אני לא יודע לך עכשיו. כמו שהשאלה, למה אני רוצה, הייתה מול העיניים ולא ראית אותה. ראינו. ושאלת אותה כל הזמן. כל הזמן שאלת למה אני רוצה בכלל רצון, או למה אני רוצה את זה ולא את זה. כל הזמן. טוב, טוב. בוא תבין, הדרך להתקדם היא על ידי ההבנה למה קשה להתקדם. אם תבין שמה שעומד בינך לבין ההתקדמות שלך זה הפחד להיפגע, הפחד לקחת סיכונים, הפחד להתבזות עוד יותר. זה כמו נגיד שאחד אומר, למה אתה מתזז אותי? אתה רוצה לדעת למה באמת? בוא אני אסביר לך עכשיו כמה אתה חייב לי, עכשיו במצב יותר גרוע מה שחשבת קודם. אם, או שהוא יגיד לך, וואלה, שוחרר. נגיד שמישהו מנהל אותך, הוא לא נראה לי, מה אתה רוצה ממני בכלל? יכול להיות שתי תשובות, אחד, וואלה, אתה צודק, לא רוצה לך כלום פתור. פרוט, מה אני רוצה ממך? אתה חייב לי ככה וככה, עכשיו עוד בגלל שהתמרדת מולי, אני אעשה לך יותר גרוע. עכשיו, אם בן אדם מבין שמה שעוצר אותו להבין זה הפחד לגלות, הפחד להתבזות, אז הפתרון הוא לחפש את האמת ולא לפחד, ולא לפחד מהתוצאה. זאת אומרת שהדרך להתקדם במהלך, בחיפוש, הוא על ידי שאתה בתוכך מחזק את המקום שבו אתה מעדיף לדעת את האמת יותר מאשר האינטרס האישי שלך. אם בן אדם אומר כמדיניות, כעיקרון, אני מהיום, ולא משנה עכשיו למה, כי גם למה זאת פעם אינטרס, אבל לכן לא משנה כרגע למה, אני מהיום מעדיף לדעת מה האמת, ולא אכפת לי מה זה יגרום לי. אם לא משנה לי מה יצא, אני רוצה עכשיו, התהליך הזה גורם לכך שאתה פתאום מתחיל לראות את הדברים כפי מה שהם, ולא לפחד ממה תהיה התשובה. ואז אתה מתקדם גם בהבנה של עצמך, עד שאתה מגלה את האמת, ואז נגמר החיפוש. אבל לפעמים אתה מגיע לאיזשהו נקודה שנקודה מסוימת שאין לך אפילו ברירה, כאילו אתה אומר, זה הדרך, כאילו, אין כבר לאן לברוח, כאילו. ואם יש לך מזל נכון, ואם יש לך מזל יותר טוב, אז פשוט אתה מספיק רע לך שאתה חייב להיכנס פנים. זה במזל הטוב. ואני רוצה להגיד שהמזל הטוב הזה מתברר לך רק אחרי שסיימת את המרוץ. כי אם אתה עוד לא סיימת את המרוץ, זאת אומרת, איזה מזל רע היה לי שהיה לי רע בגיל צעיר. אבל אחרי שסיימת את המרוץ, אתה תגיד חבל שלא סבלתי פי מיליון קודם. חבל שכל התסבוכות האלה לא היו יותר מוקדם. זאת אומרת, מבחינתי, כל הסבל שיש בעולם, תן לי במכה אחת, תהרוג אותי, לא אכפת לי מה יקרה. כאילו, למה סבלתי לאט מדי? למה לא היה יותר מהר? סבלתי מהשאלות האלה, לא סבלתי במובן של לא הרביצו לי. כי השאלות האלה זה הדבר הכי קשה. התסבוכות הנפשיות האלה הם הסבל. על ידי שתבין למה קשה לך לפצח את זה. אמרת מה אמרתי? לא, כן, תשובה. מה אין לך תשובה? מה דיברנו עכשיו? אתה הבנת בכלל מה אמרתי עכשיו? תסביר לו אתה מה אני אמרתי. איך מפצחים את זה? מה אמרתי? שתבין למה אתה מפחד לגלות את האמת. נכון. אז אתה כן אמרת, אז למה אתה... מה? אני אמר לך שאני מפחד לגלות את האמת. אני נתתי לך דוגמה. כעובדה שעד היום, במקום לשאול את עצמך את השאלה הנכונה, הרבה פעמים שאלת את עצמך שאלות לא נכונות. זה לא מהפחד, זה מהטמטום. אז למה אתם טועים? מה אתה מעדיף שאני אגיד? שאתה חכם ורק מפחד או מטומטם? לא חשוב. אני נותן לך את הקרדיט, אני אומר, תקשיב, אתה חכם, יש לך את הפתרון, רק אל תפחד. אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא מפחד, אני פשוט מטומטם. אבל אם אתה באמת מטומטם, אז בכלל אין פתרון. אנחנו נותנים לך את הקרדיט שיש את הפתרון, רק שיש פחד שצריך להתגבר עליו. טוב, אני יש בשאלה הזאת, וגיליתי שלא משנה מה אני אענה, זה לא פותר לי את הבעיה. אוקיי, מה נדבר על זה? אם אני לא שולט ברצון... תפסיק עם הקשקשים האלה, בוא נדבר על זה קצת. בוא נדבר על זה, בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה, למה יש לך רצונות לדעתך? אל תתן לי עכשיו, אם אני שולט, אם אני לא שולט. למה לדעתך יש לך רצונות? מאיפה הם באים? למה? יש לך רצונות? כמה רצונות יש לך? אה? הנה אתה נושא את התשובה הנכונה, 24 שעות. כמה זמן שאני קיים, ככה יש לי רצונות. תכפיל כפול כמות הרגעים. ובכל רגע אתה גם רוצה הרבה דברים. אוקיי, עכשיו. גם רוצה את ההפך שלהם. עכשיו... גם לא אכפת לך בכלל. אוקיי, עכשיו, השאלה היא, למה יש לך רצונות, לדעתך? מה גורם לכך שאתה תרגיש שאתה רוצה משהו? מה גורם לכך שאתה לא מסוגל להסתכל על הקיר, להגיד לא רוצה כלום? הבחנה בצורות. הבחנה.
תעצור טוב. האם אתה חושב שעצם זה שאתה מבדיל בין דבר לדבר זה מחייב אותך לרצות? כן. אוקיי, אז מה גורם לך להבדיל בין צורות? אתה בסך הכל לקחת את המילה רצונות והפכת למבדיל בין צורות. הוא אומר, עצם זה שאני מבדיל בין דבר לדבר זה גורם לי לרצות דברים. נניח שזה נכון, נניח, קודם כל מי אמר שזה נכון? מה, אתה לא יכול להבדיל ולא לרצות לשנות? מה, אתה חייב לרצות? עצם זה שאתה מבדיל בין הכיסא הזה לרצפה, זה אומר שאתה חייב לרצות משהו? עצם ההבדלה זה חיסרון. אתה הבנת מה אני אמרתי? כן, עצם ההבדל זה חיסרון. הוא אומר, שאלתי אותי, למה אתה רוצה לרצונות? הוא אומר, כי אני מבדיל בין דברים. עכשיו, אני אומר, האם באמת הוא חווה שעצם זה שהוא מבדיל, זה מחייב אותו לרצות? זה שאני מבדיל, זה נותן לי חסרונות. נניח, במי, ולמה אתה מבדיל? למה אני מבדיל? במקום לשאול למה אתה רוצה, שואל למה אתה מבדיל. למה אתה מבדיל לדעתך? מה גורם לך להבדיל? באמת יש הבדל. תגיד מה, אתה מסל דקלנטי? טוב, טוב, מישהו אחר. אתה יודע, אבל בסוף צריך לבדל את התשובה הסופית. רגע, באמת יש הבדל? כן. איך אתה יודע? אולי אין הבדל? אולי אין, אבל אני רואה שיש. טוב, וזה כבר אתה לא מדקלם אותי. אולי אתה לא רואה שיש. לא, אני רואה שיש. מחויב שאתה רואה שיש? כן. אולי אתה לא רואה שיש? אני חווה שיש. אולי אתה לא חווה שיש? מה, זו שאלה משוגעת מדי? לא, אני חווה שיש, אולי אתה לא חווה שיש. כן. אולי אתה לא חווה שיש. אולי אני... כי זה, תבינו, להבין, אתה יודע למה אתה קשה לך להבין את השאלה שלי? הוא אומר, אני חווה שאני רוצה, אני חווה שיש הבדל. אני אומר, אולי אתה לא חווה שיש הבדל, אולי אתה לא מבדיל עכשיו בין זה לזה. אולי לא מבדיל, אני מבדיל. עכשיו, השאלה הזאת היא שאלה לגיטימית, אולי אני לא מבדיל. אבל למה קשה לך להבין את השאלה? כי השאלה הזאת אתה מפחידה מהשאלה הקודמת. לא, כי אני פשוט לא יודע... מה זה אומר לא להבדיל? מה, אני כן מבדיל. אולי אתה לא מבדיל. מה זה אולי אני לא מבדיל? אתה מבדיל? כן. אולי זה לא נכון. אולי אני לא נושם. אולי אתה לא נושם. אבל אני נושם. אולי לא. עכשיו, למה קשה לך להבין את השאלה הזאת? למה קשה לך לשאול את עצמך ברצינות אולי אני לא מבדיל? כי לשאול את עצמך אולי אני לא מבדיל זה בעצם להטיל ספק במנגנון של עצמך. וזה הרבה יותר מפחיד מאולי אני עבד. זאת אומרת, גם אם אני עבד, לפחות אני עבד. ועוד אומר, בסדר, אז אני עבד. אוקיי, מי אתה? עבד. אבל זה, לשאול, אולי אני בכלל לא רוצה כלום, אולי אני בכלל לא רוצה את מה שאני חושב שאני רוצה, זה בכלל הורס לך את המנגנון, בכלל הלך על כל הסיפור. זה, השאלה הזאת היא הרבה יותר מפחידה מהשאלות היותר קודמות, אתה מבין את הכוונה? השאלה שאתה חווה משהו, ואת אומר, אולי אני לא חווה את זה, אולי אני לא חווה כלום, זה שאלה שהיא הרבה יותר פסיכית, הרבה יותר מפחידה, מהשאלה הקטנה, טוב, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? זו שאלה לילדים. מה שאני בא להגיד שבסופו של דבר זה משחק של פחד. מי אתה מפחד? אם תגיע לסוף, לא תפחד מאף אחד. אם אתה לא מגיע לסוף, אתה משנה מפחד ממשהו שלא ברור מה אתה מפחד. כי לכאורה, מה אכפת לך? אז תשאל את השאלה, תשתגע ותעלם, מה אכפת לך? לא, אתה אומר, לא, אתה, האם אתה באמת חווה? ומה אני אמור לענות על זה? האמת, אני חווה. איך אתה יודע? אני חווה, רואה. מי אמר שמי אמר, זה שאתה רואה זה מוכיח שזה נכון? כן. אני יודע שאני זה אני, אתה זה אתה, אני, אתה זה לא אני. איך אתה יודע את זה? הכל נשען על ידיעה סובייקטיבית של האני שלך. נכון. ומי אמר שמה שכל האני שלך אומר לך זה נכון? אולי האני שלך לא היה ולא נברא. אולי הוא לא היה ולא נברא? והלאה. אתה מוכן לשאול את זה? אין הרע, אם אתה שואל ברצינות, אולי הוא לא היה ולא נברא. נו, אז כל השאולי הוא לא היה ולא נברא, ויאללה. אם אתה מבין את השאלה, אז אתה לא צריך לשאול מה הלאה. אז מה התשובה? אז איך אני אקפטר מהרצון שהתחלנו איתה? אם אתה שואל אולי אני שלי לא היה ולא נברא, הרצונות שלך מזמן כבר לא שם. אין רצונות בכלל במקום הזה. אבל אתה יודע, אני תקום בבוקר עם רצונות. לא נכון. מה לא נכון? אם אתה לא שואל ברצינות, אולי לא היה ולא נברא, אתה תקום בבוקר עם רצונות. אם אתה תשאל פעם אחת ברצינות עד הסוף, גם אולי לא היה ולא נברא, גם זה שאלה קטנה. יש לך עוד שאלות יותר קשות. יש פה רצף של שאלות עד שמפרקות לך את הכל. אבל אין תשובות על השאלות האלה, זה העניין.
אתה אומר אולי, תראה, אולי לא. האמת האמיתית, כן. האמת האמיתית שאין תשובות לשאלות האלה, ולכן זה סתם בזבוז זמן. לא. זה לא שאין תשובות. תראה, אם אתה היית באמת חווה אין תשובות, בעצם היית חווה שאתה לא יודע. אם היית חווה שאתה לא, אם היית חווה שאתה לא יודע כלום, אתה מכניס אותך לחוויה אחרת של כל מה שאתה כן יודע. אם באמת היית חווה, אין תשובות מוחלטות לשאלה האם אני רואה, האם אני קם, האם אני פה, האם אני רוצה, אני לא רוצה. אם באמת היית חווה את האין תשובות מוחלטות, בעצם היית חווה שגם שאתה ממש רוצה משהו, אתה בכלל לא בטוח שאתה רוצה אותו. אמת או לא אמת? אבל גם היום אני, כשאני רוצה משהו, אני לא בטוח שאני רוצה אותו, ואני עדיין רוצה לא, אותו. לא, אבל אתה הרבה יותר בטוח שאתה רוצה אותו, אני לא רוצה אותו. אתה הרבה יותר בטוח שאתה שומע, מאשר לא יודע אם אני שומע או לא שומע. אתה הרבה יותר בטוח שיש פה קיר, מאשר לא יודע אם יש פה אחר. מה שאני אומר לך, שאם אתה נכנס פנימה, אתה מגיע ללא יודע מוחלט, ולא יודע מוחלט, נגמר המרוץ. עוד פעם, למה שיגמר המרוץ? כי הרצון עדיין נמשיך לנהל אותך 24 שעות. מי אמר שהוא מנהל אותך? אני מנהל אותך. אני רגע רוצה לחדד פה עוד משהו. מה שחסר לו פה, זה לא רק שאתה לא שואל את השאלה ברצינות, יש פה משהו יותר, יותר, יותר נוסף שיכול לחזק אותך בשאלה. יש דרך להוכיח שאתה לא רוצה כלום. יש דרך להוכיח שאין פה קיר, יש דרך להוכיח שאתה לא רואה פה קיר, יש דרך להוכיח שאתה לא קיים. אם אתה רק שואל את עצמך האם אני קיים או לא, זו שאלה חלשה. אבל אני אומר לך שיש מקום, או האם אני רוצה או לא, זו שאלה חלשה. אבל יש מקום, הבנה, שכשאתה מבין אותה, היא עוזרת לך לשאול את השאלה הזאת, כי אתה בעצם יכול לראות שאתה באמת לא רוצה כלום. אתה באמת יכול לראות שאתה לא קיים. אתה יכול לראות שאין לך שום רגש. עכשיו, אם אתה מגיע להבנה הזאת של אני במו עיניי רואה שאני לא רוצה כלום, אז שאתה שואל האם אני רוצה או לא רוצה, זו שאלה באמת ממשית. כי תראה, אם ברור לך בחוויה שאתה רוצה, ואתה אומר, אולי אני לא רוצה, אבל אם ברור לך שאתה רוצה, ברור לך שאתה לא רוצה, כאילו כמו שברור לך שאתה רוצה, אם אתה תיכנס לתוך הרצון, יהיה לך ברור גם שאתה לא רוצה. כמו שברור לך שאתה רוצה משהו, ככה בדיוק באותו מידה. אם אתה תיכנס לתוך הרצון, יהיה ברור לך ב-100% שאתה לא רוצה שום דבר. ואז, כמו שזה מוזר לך לשאול מי אמר שאני רוצה, ככה גם יהיה מוזר לשאול מי אמר שאני לא רוצה. זאת אומרת, זה לא יהיה רק מוזר לך לחשוב שאתה לא רוצה כלום, גם יהיה מוזר לך לחשוב שאתה כן רוצה משהו. שניהם יהיו מוזרים לך. כל פעם, אם אתה לוקח תהליך של אני רוצה, נכנס פנימה לתוכו, עד הסוף אתה מגיע למעשה, אני בטוח ב-100% שאני לא רוצה כלום. אבל אני עדיין מרגיש שאני רוצה. אבל אני גם מרגיש שאני לא רוצה. כלום. ואז אתה שואל, אני רוצה או לא רוצה, אז השאלה הזאת היא הרבה יותר ממשית מאשר סתם לשאול שאלה היפותטית האם אני רוצה. אפשר לתרגל את זה? אפשר לרדת לאפס, כאילו... אני מכזה דבר. כרגע, יש לך בראש מחויב אחד, שיש הבדל בין... יש בראש מחויב אחד, שיש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אתה אומר, ואתה מרגיש שאתה רוצה רצונות, וזהו. והשאלה, האם אני רוצה, אם אני לא רוצה שאלות פילוסופיות תיאורטיות, אבל נראה בספר להיות עליהם לדוגמה, יש שם את כל הכיוונים, הנוסחות וזה, שאתה בסוף, אם אתה מבין את הפשט אפילו של הספר, אתה מגיע להוכחה מוחלטת שאתה לא רוצה כלום. כאילו הוכחה שכלית לפחות. אתה מבין שאתה לא רוצה כלום. ואז אתה שואל האם אני רוצה או לא רוצה, זה לא סתם שאלה, זה כבר שאלה שיש לה גיבוי, אשמחת, יש לה חוויה. כי כשאני שאלתי את עצמי על הקיים לא קיים, גם היה לי כאילו את ההוכחה של הכלום. היה לי כאילו שתי מחשבות הפוכות בראש. אפשר מהשאלה הראשונה שלי לחוות את זה? מה עם ההפוכות? גם לך אני הסברת את זה הרבה פעמים. בעיקרון, לשאול אולי ההפך, זו שאלה מעניינת. אבל השאלה היא עד כמה אתה גם חווה את ההפך. תקשיב, כל מה שדיברנו עכשיו, קח את זה, קחו את זה כחומר למחשבה. כי זה לא הולך להסתכם פה בשיחה הזאת. החומר למחשבה המרכזי זה לחפש מה האמת ולא אכפת לך מה התשובה. מה יצא יצא? בחיים באופן כללי. מה האמת? לא אכפת לי אם זה עשה לי טוב ועשה לי רע. קטע גדול, זה כאילו לא אכפת לי מי לי טוב או רע, אני אכפת לי מה האמת, זה באמת ככה.
אז לא אכפת לי אם זה עושה לי טוב או רע. ואם זה לא באמת ככה, גם לא אכפת לי, אני לא רוצה לשקר את עצמי. מה האמת? הדבר הזה פותח לך התבוננויות, כי בלי זה אתה עדיין תקוע לי בלמה אני רוצה ככה ולא רוצה ככה. צריך להיכנס פנימה למה בכלל אני רוצה רצונות, ולא ברמה הפילוסופית, באמת שאתה מרגיש את השאלה, אתה באמת מרגיש את הרצונות. טוב, הבנו את זה? הבנו באופן יחסי. אוקיי, הבנו את זה. עוד לא הבנו את זה? חשבתי שלא את הכל. יש דרך להילחם ברצונות? כן. לא, כאילו... כן, יש. לתפוס רצון שאתה יודע שהוא לא יתממש? זה לא כל כך, הנה, הנה, מה הוא עשה עוד פעם? עוד פעם חזר לי לרצון ספציפי. רגע, רגע. עוד פעם, למה לכאורה, למה לך? כבר יצאנו מהסיפור, אז עוד פעם חזרת לשם. כאילו לעשות דווקא לרצונות. אבל שמתם לב שהוא עוד פעם חזר, הוא מנסה לברוח מלהתמודד עם השורש הבעייתי. לא, אני לא יודע להתמודד את זה, אתה אומר תיאוריה מצוינת. ועם מה שאתה מציע עכשיו להתמודד, אתה כן יודע? כן, כי זה כאילו, אני אגיד... אז אם אתה יודע להתמודד עם זה, אז למה אתה שואל אותי מה לעשות עם זה? אתה שואל את התשובה. אני שואל אם זה עובד או לא. לא עובד. אם אתה... נתתי לך את התשובה... אתה רוצה לעשן, אתה הולך דווקא לא לעשן. זה לא נכון. אין אפשרות לעשות דווקא. לא, מסיבה אחרת, כי אם אתה רוצה לעשן, אתה אומר, אני אעשה דווקא לא לעשן. למה? כי אתה יותר רוצה לא לעשן. אתה בכל מקרה משהו עבד לרצון. יש לך רצון שאומר לך, עכשיו אני רוצה לחשוב שאני מנצח את הרצון שלי. ומי זה גם רצון? אתה אומר, עכשיו אני אקח את הרצון שלי ואני אתעלם ממנו. למה? כי אתה רוצה להתעלם ממנו. אתה בכל מקרה מנוהל על ידי רצון. לא משנה איך תברח ממנו, הוא מוזיל אותך. הוא אומר לך, בוא תרביץ לי, אבל זה עם היד שלו. אתה עם עצמך אין לך כוח בכלל. אתה מבין את הכוונה? זה סוג של מניפולציה שאתה עושה לעצמך. אני עכשיו אלחם ברצון של עצמי. מי אומר את זה? הרצון. ועשינו בזה. אבל זה גם אותו רצון שאתה גורם לך לחקור למה אתה רוצה ו... גם נכון, אבל לפחות זה מוביל לחוץ על הפתרון. זה שאומר לך, אני אומר לך שזה מוביל לחוץ על הפתרון. אני אומר לך, מה הוא הכי לא רוצה שתעשה? מה הוא מוכן שתעשה הכל חוץ מדבר אחד? הכל לא מוכן, שתילחם ברצון, שתכבוש את הרצון, תעשה מדיטציה, ריפסנה, הכל חוץ מדבר אחד. שתבין מאיפה הוא מגיע. הוא אומר לך הכל, אני מוכן שתילחם בי, מה אתה... הוא אומר לך... מה אתה רוצה? לא לעשן, אין בה, תפסיק לעשן, רק אל תבין למה רצית לעשן בהק התחילה. מה שאתה רוצה לעשה, רק אל תבדוק מאיפה באתי לפה. אמת או לא אמת? אתה לא יודע. אתה לא יודע. מה הדבר שהכי קשה לך לעשות? לברר מאיפה הוא מגיע. אתה חושב סתם הכי קשה לעשות את זה?